מהיום הראשון שהתחלתי להתעסק במדע, זה היה כשהייתי בן 17. ובגיל 17 אני החלטתי שאני אהיה מדען מוח, לא דבר אחר. מה שחסר למדענים זה יכולות רב-תחומיות. ואז כבר משנה שנייה של לימודי בוגר בביולוגיה, החלטתי שאני צריך להבין פיזיקה, מדעי מחשב, מתמטיקה, ביחד עם הביולוגיה. הקשר בין מחשב למדעי המוח הוא עדוק מאוד. זה שתי מכונות חישוב שיכולות ללמד אחת את השנייה אלגוריתמים. המחשב, מתוך המחשב אנחנו יכולים ללמוד אלגוריתמים דרך התחום שנקרא אינטליגנציה מלאכותית, דרך התחום שנקרא Machine Learning. זה שני תחומים חזקים מאוד, גם במדעי המחשב באוניברסיטה העברית בירושלים. ובעצם המוח עושה משהו מהדברים האלה, רק לא ברור מה הפתרונות שהמוח מצא בתהליכים האבולוציוניים, לעומת הפתרונות שאנשים מצאו כשהם כתבו אלגוריתמים, תוכנות, שיטות, דרכים לפעול במחשב. יש מרכז שעוסק ב-Brain Inspired Computing, זאת אומרת, השאלה, הכיוון ההפוך שבו האלגוריתמים שיפתחו במדעי המחשב, מה הם יכולים ללמוד מהאלגוריתמים שהמוח משתמש בהם, כלומר, מה הם יכולים ללמוד ממה שאנחנו, מדעני המוח, יכולים לדעת או להגיד על איך המוח מבצע חישובים. נשאלת השאלה, באמת, האם אנחנו יכולים לייצג באמצעות ממשק מוח מכונה בן אדם במלואו, והאם אנחנו יכולים לתת לו להתפתח כמו שמתפתח בן אדם מהלידה עד שהוא גדל. היום אנחנו רחוק משם. הבעייתיות היא בכך שהמוח, מערכת הקשרים שלו, מערכת היחידות חישוב שלו, שזה תאי העצב, היא מסובכת יותר מכל מחשב על שיש היום. מספר היחידות חישוב של המוח יותר גדול ממספר הכוכבים בגלקסיה שבה אנחנו חיים, להבין את רמת הסיבוכיות. מספר הקשרים הוא ענק, למשל במילימטר על מילימטר על מילימטר של מוח, יש 4 קילומטר של חיות, של מקשר בין התאים שיושבים בתוך המילימטר על מילימטר על מילימטר הזה, זה מאוד מסובך. ולכן אין לנו היום ידע שאכן נוכל לחכות את הבן אדם בשלמותו. מה שיסבך את התמונה עוד יותר, שהמוח הוא לא לבד, הוא לא הבן אדם כולו. המערכת האימונולוגית שלו, הידע של המולקולות בגוף שלו, התכונות הפנימיות, האיברים הפנימיים שלו משפיעים על המוח. זאת אומרת, אני לא אוכל להסתפק בקלטים, פלטים אבסטרקטיים, אני אצטרך לעשות דברים מאוד מורכבים שכוללים את כל הבן אדם כדי לייצר בן אדם באמצעות ממשק מוח מכונה כזה. ושוב, ברמת העיקרון זה אפשרי.